החלטתי להקליט, מקווה ששמעתם מה שאמרתי עד עכשיו, כי המיקרופון לא היה צמוד אליי. החלטתי להקליט הבוקר איזשהו תהליך שאין לי מושג מה אני אעשה או מה אני אגיד בו. רק מתוך הצורך או הרצון לשתף אה, את העניין הזה שבעיניי הוא מאוד משמעותי, וזה לייצר בתוך עצמי, לפני שאני מתחיל את המטלות, את המשימות של היום, לפני שאני מתחיל בדואים, בעשייה, בפעולה שלי, באינטראקציות האנושיות שיש לי לעשות, אם זה במיילים, אם זה בטלפון, ואם זה בלייב, ואם זה בפגישות, ו- ואם זה מטלות בבית, לא משנה. במפגש הזה שאני עושה עם עצמי ועם חלקים שונים שבי, להיות במקום יותר מחובר, יותר מאוזן, יותר טוב, כאילו לגעת בהום בייס, לגעת בבית. ואני חושב שככל שאתה יותר עושה את זה, משהו בך יותר רוצה את זה, יותר אוהב את זה. זה לא דבר שאתה אומר, אני חייב לעשות, אני צריך לעשות, כל הדברים האלה זה מנוגד לרוח של הדבר. כלומר, אנחנו מדברים על פרקטיקה שככל שאתה מתרגל אותה יותר, היא נהיית משהו שאתה אוהב יותר. משהו בך מרגיש שזה עושה לך טוב. זה, זה מביא אותך למקום טוב יותר. גם בחוויה הפנימית, בהרגשה שלך עם עצמך, גם ביכולת שלך התפקודית ביומיום, ברמת הנוכחות שלך בכל מה שאתה עושה. וגם לפעמים באינטליגנציה, ביצירתיות, בזרימה, בגמישות המחשבתית, ביכולת לתקתק דברים בקלות, לעומת להרגיש תקוע מולם איתם. אז מה שנראה לי שכן נעשה, זה איזשהו תהליך מאוד קצר בעיניים עצומות, תהליך שבאמת הוא להביא את עצמנו לחיבור טוב יותר, לנוכחות רבה יותר, להיות במקום הזה של יותר סינכרוניזציה בין הגוף לרגשות, למחשבות, ולהביא את כל המערכת למקום יותר מעט, לשון האטה, כי ברגע שאני פותח מחשב, ברגע שאני פותח טלוויזיה, ברגע שאני פותח פלאפון, צריך להבין שזה מחייל אותי, מכוונן אותי, מדליק בי תדר מסוים, והתדרים האלה לרוב הם בהאצה, הם לרוב עובדים מהר, ובאמת האמת היא שכל הזמן מהר יותר. בעצם זה שאני נדרש לתפקד במהירויות גבוהות יותר ויותר ויותר, אלא אם כן נולדתי לתוך זה, ואני בן 7 או בן 10, זה כבר יוצר סטרס, עומס על המערכת. ואם זה, אם אני בן 7, בן 10 זה יוצר בעיות אחרות, כן? שאני מתמכר לזה, כשאני פועל הרבה מאוד מהיום-יום שלי בתוך התדרים האלה. אז בואו תכף ננשום, נצלול פנימה, נעשה תהליך קצר ונראה מה נגלה בבוקר הזה. נראה מה נגלה, זאת גישה מומלצת, גישה של סקרנות, של משחקיות אפילו. נראה מה נגלה, אני לא יודע מה נגלה. זה חלק מהיופי. אוקיי, אז כמו תמיד, הנשימה זה הציר שאני חוזר אליו, בא ממנו, וכל פעם שהמחשבה שלי נודדת לאנשהו, זה לא משנה לאן, אני יכול לחזור בעדינות
לגוף בעזרת הנשימה, וגם לרגע הזה. גוף, הרגע הזה, לרוב זה די ביחד, כי החוויה בתוך הגוף מביאה אותי לחוויה חושית של הרגע הזה. זאת חוויה הרבה פעמים כשאני כאן מפליג לעולמות אחרים, במחשבה זה יכול להיות בדמיון, זה יכול להיות לעתיד, זה יכול להיות בזיכרון, לעבר, ופעמים רבות, או למשימות שאני צריך לעשות, או למה שקרה לי אתמול, פעמים רבות זה לוקח אותי לזמן אחר. ואנחנו שואפים להיות יותר ויותר בנוכחות, בגוף, ברגשות, מחשבה, ברגע הזה. למה? כי זה יוצר כריזמה, כי זה נותן אנרגיה, כי זה יוצר סינכרוניזציה שהיא טובה לנו, מאפשרת לנו להיות הרבה יותר, וואלה, אני לא רוצה לדבר על זה יותר מדי, בואו נעשה, וברגע שנסיים נראה איך אנחנו מרגישים, נראה איך אני מרגיש, אתם תראו, מי שעושה יעשה את זה, איך אתה, איך את מרגישה, וזהו. אז אני עוצם את העיניים, ברגע שהעיניים עצמות, קשב שלי הולך יותר פנימה ויותר לחושים האחרים, ושם לב יותר לקולות, שם לב לתחושות של הגוף. אז בואו באמת נשים לב, נראה מה קורה בעזרת החושים האחרים, מה אני שומע כרגע. אז מולי יש מאוורר, אני שומע אותו, אני שומע את הקול שלי, אני שומע צקצוק של איזשהו, לא יודע בדיוק איך קוראים לזה, משהו בחוץ כזה שעושה צקציק. מרגיש את האוויר שמוזרם אליי מהאוורר, אני מרגיש את כפות הידיים מונחות על הלחיים שלי כרגע, אני מרגיש את הגב נתמך על ידי המושב, הכיסא, ואת הישבן גם מופסק, רגליים, אני מרגיש את כפות הרגליים, תוך הסנדלים, ואני נושם. כשאני נושם, אני שם לב לבטן, ועד לאן האוויר מגיע, ואני מאפשר לעצמי לתת לאוויר להיכנס קצת יותר לעומק, לצאת קצת יותר לאט. אני שם לב מה זה עושה לי כשהאוויר נכנס ויוצא לאט. אני מאפשר לעיניים שלי לשקוע פנימה, תוך החורים שלהן, מוח. אני שם לב לחוויה כרגע שיש לי בגוף של נינוחות, של איזושהי מלאות. ותשימו לב מה יש לכם כרגע בגוף. אולי יש משהו שהוא טייט, קצת מכווץ או מופסק. פשוט להיות שם, אל תנסו לשנות את זה. להיות עם המקום הזה, בחוויה הזאת, להרגיש את זה. לבדוק מה שלום המצח,
והדבר הזה שאני יכול לראות בעיני רוחי את הפנים שלי. כלומר, יש לי תמונות מהעבר שממלאות את החשיבה שלי. אני יכול לראות בעיני רוחי איך הפנים שלי נראים. אם זאת שאלה, אני לא יודע. זה מסקרן אותי. ונשימה. אז כל פעם שהמחשבה הולכת לאנשהו, חוזר הביתה לגוף בעזרת הנשימה. ואני שם לב שוב למקום הזה בי, שכל כך רוצה וכמה להרפות למוח, מרגיש שהכל בסדר, לשקוע פנימה, כאילו ליפול ולדעת שאתה מוחזק. ככה אני בודק וסורק בגוף, כתפיים, אצבעות, גב, מה שלומי כרגע, קורה לי בגוף. אני שם לב גם למקומות שנעים בהם, שיש נעים, גם נעים, אולי גם תנועה, אולי תנועה עדינה, פשוט איזה משהו רחב, פתוח, נינוח, חמים. אני שם לב שבידיים אני מרגיש זרימה של אנרגיה, חמימות. בתוכי יש איזה משהו כזה מאוד נינוח כרגע. מה קורה בבטן? כל פעם שיש צורך או רצון לנשום, אני מרשה לעצמי לנשום. אם יש צורך לפהק, גם לפהק. בטן עכשיו יש בה משהו מוחזק, תפוס, תקוע, כואב, נעים, פתוח, נינוח, רחב, מה קורה? כמה יש לי סבלנות להיות במקום הזה כרגע בכלל. אם אני מוצא את עצמי נזרק החוצה עם מחשבה כזאת או אחרת, חוסר סבלנות, גם בזה אני מתבונן, דבר כזה. כמה אני מפתח לה בעצמי, לעצמי, מה שקורה בי. קורה באזור הלב, באזור החזה, ואני ממשיך דרומה, שוון, איברי המין, סיס, אגן. לפעמים המוח, המחשבות, רצות קדימה, לא סבלנות, משתעמם, בקצב איטי הוא משתעמם, וזה בסדר. רק שאני מתרגל כאן
בדיוק את המקום הזה שאני חוזר הביתה לגוף, לנשימה. אז אם יש לי מחשבה כזאת שרצה קדימה, או יש לה שיפוטיות, או חוסר סבלנות, זה גם בסדר. כל פעם חוזר לנשימה. ולרגליים, עכשיו אני מחזיק בתוכי תמונה של גוף כולו. אני אראה את הגוף כולו, אני יושב ברגע פה, כמו איזה מין הולוגרמה אנרגטית, איפה יש hot spots, איפה יש הרבה אנרגיה, איפה יש פחות, איפה נעים וחמים, פחות. להתבונן בזה. אני רוצה לזמן לעצמי עכשיו בקשה, את הרצון לחזור הביתה כל כמה שאני צריך במהלך היום הזה. להיות עם נגישות למקום הזה. בין אם אני אהיה בהתרגשות, בין אם אני אהיה לבד או עם אנשים, שתהיה לי נגישות לחזור למקום הזה. כל המטלות והמשימות והאחראויות, או whatever, מה שאני עושה ואעשה. ועלה בי הרצון להגיד תודה, מה שאני מרגיש כרגע, במלאות הזאת, על השקט, על האפשרות לנשום, והאפשרות להיות כאן, לחוות אור אל אהבה. בואו ניקח כמה נשימות עמוקות, נפתח את העיניים. מקווה שפעם זה יתפטר לי העניין הזה של לאן להסתכל. אז זה היה תהליך הבוקר של הבוקר הזה. אז אני מאחל לעצמי ואני מאחל לכל מי שיראה את הסרטון הזה יום טוב, יום שיש בו נוכחות, שיש בו ריפוי. אתה נוגע בחיים, נשמע קצת פואטי, אבל כן, שאתה מרגיש חי, שאתה מרגיש... ביי, יום טוב, להתראות.